שמעתי שדוד הנעים אקורד פלאים לאלוהים, ושאתה שונא את אבים ידוע. אקורד עגום ומסתורי מינו נופל, משהו ממריא ומלך מבולבל שרהר. הללויה, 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 הללויה. אני זוכר לפני שנים לחשתי מה קורה בפנים, אלוהים, אבל עכשיו המעבר מנוע. ואיך הייתי פעם נע בתוך תוכך עם היונה, ואיך נשמנו יחד. הללויה, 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 קם עם דבר האל צדק, האהבה עזרה לי רק לשלוף לפני כל עק תוכל פרוע. לא שיר תלונה, אני נחשב, לא שיר ציין, קדוש מואר, רק שיר שחר וקול של הללויה. הללויה, הללויה, Que coisa bonitinha, gente do céu. Só Jesus para fazer uma coisinha bonitinha assim, Isabel. Eu já tomei banho hoje, eu tô limpinha. Que mamá gostoso. Que mamazinho gostosinho. Todo mundo aqui agarradinho. E você? Tá dormindo em cima do bracinho? Estou igual hoje que ha comido papinha. Você comeu papazinho de neném? Farinha lata com leitinho. E agora não quer nem mamar. Deixa eu dormir, Isabel. Deixa eu dormir.